נוסחה. נכון, אז פעם אחת אני מקלידה אותה, כל הפסיקים, פעם שנייה אני אראה לכם איך לעשות אותה באמצעות החלון, והיא מתחילה בסימן שווה, כתבת איף. אה, זה עשינו שווה שווה. נכון. נכון. טאב, לפתוח את הפונקציה, ואז אומר לי, מה את רוצה לשאול? אני רוצה לשאול, האם עלות לפריט, מה איתו? גדולה. גדול קטן. גדול מ-62. זו השאלה שלי. נכון? במידה וכן? גדול. אני עוברת לעברית? גדול. במידה ולא? בתוך גרשיים. וסוגרת? אחרי ה-62 צריכה לעשות פסיק? כן, אני צריכה להפריד את השאלה מהתשובות. איף שואל שאלה, ויש שתי תשובות. כן ולא, אמת, אמת או שקר. בסדר? זה התנאי שלי. נענה? כן או לא? עכשיו. בסדר? אז כאן קיבלתי שהתשובה שלי, העלות לפריט שלי גדול מ-62. אם אני אקליד כאן 61, מה יקרה? קטן יפה. בסדר? אני מחזירה ל-100. ל-102, סליחה. בסדר? עכשיו אני אעשה את אותה הפונקציה, הפעם עם החלון. אני עוברת את החלון, בוחרת את פונקציית. איף. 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 החלון הזה... החלון הזה הוא חלון גאוני, למה? קודם כל את יכולה לכתוב, בחפש פונקציה, משהו שאת צריכה. אני רוצה להחזיר ערך מתוך חשבונית. אני רוצה להחזיר את התאריך מתוך חשבונית. מה אני רוצה לקבל? והוא יציע לך פונקציות שיכולות להיות רלוונטיות. עכשיו, דיברנו על זה בשיעור הקודם, יש לנו את יוטיוב כאחלה כלי עבודה. נכון. בסדר? אם אני צריכה לשאול משהו, לדעת, אפילו סתם לרענן, לשאול ביוטיוב, לבדוק מה אני רוצה. כן. כן. אז יש לי כאן את פונקציית if, אישור, נפתח לי חלון פונקציות חמוד, והוא אומר לי ככה, מה את רוצה לבדוק? אני רוצה לבדוק איזשהו תנאי, ערך לוגי, אני רוצה לבדוק תנאי, מה התנאי שלי? האם העלות לפריט, מה איתו? גדול, מ-62, עשיתי קטן. גדול. מ-62. אם גדול, קטן. אז עדיף ככה מאשר לרשום גדול או קטן. מה שנוח לך. מה שאת צריכה לרשום. מה שטוב לך. אם גדול. בסדר, החלון עובד שיגעון, כותב לך הכל אחד לאחד. אני רציתי להראות גם וגם. אז תראי עוד פעם בבקשה, נפלא. מראה שוב, עומדת כאן כדי לקבל תשובה, מוסיפה פונקציה בשורה fx, הוא שואל אותי איזה פונקציה את רוצה, האיף כמובן נמצא אצלי בפונקציות האחרונות, אבל יכולתי להגיד לו שאני רוצה איף, איף, אישור, נפתח לי החלון החמוד הזה. ואז הוא שואל אותי אותו דבר, ואני עוברת בדיוק שלב אחרי שלב, כמו שהקלדתי. בסדר? אני מראה גם וגם. כאן הוא שואל אותי מה הלוג'יקל טסט, מה את רוצה לבדוק? אני רוצה לבדוק האם C4, מה איתו? גדול מ-62. עוברת בטאב לשורה הבאה. לא פתח סוגריים, לא סגור סוגריים, לא גרשיים ולא פסיקים. במידה והתנאי שלי באמת נענה, בחיוב, אמת, באמת התא שלי גדול מ-62, מה אני כותבת? גדול. אחרת, אם התנאי שלי לא נענה? קטן. קטן. אתם רואים שהוא כבר הוסיף את הגרשיים? הוא גם הוסיף את הסוגריים, גם הוסיף את הפסיקים, ואם תסתכלו למטה מצד ימין, תוצאה שלי הפוכה, אוקיי? אם תסתכלו למטה מצד ימין על תוצאת הנוסחה, אז הוא כבר כותב לי, תוצאת הנוסחה מהי? קטן. אז אני כבר יודע שהפונקציה שלי טובה. ואני מקליקה קליק לאישור. רגע, אבל את רוצה לדעת אם הפריט גדול משהו? אבל את טעית. אבל הוא קטן? לא קטן. אז התבלבלתי עם התנאי. אז אני שיניתי לא נכון. ועכשיו הוא... אמרת שאתה יפה, לא? גדול. זה מה שקורה. בסדר? יפה. ואני גוררת. בסדר? ואני גוררת. אז אני, כשהסבירו לי תאיף, הסבירו לי אותו לא טוב, כי אני בחיים שלי לא הסתדרתי איתו. עכשיו זה ממש ברור. ממש ברור. אני שמחה לשמוע. כן.